ולוג נאמבר 2, גבירותיי ורבותיי, ואת המושכות, את המושכות, את המושכות, מקבל את האחת והיחידה. היום אנחנו במפגש יבשה. אני בטוחה שמגיעים למפגש מהסרטים. אז משבוע שעבר, מה השתנה? אנחנו אמרנו שנמשיך בפרק הבא. הפרק הבא הוא תחת חסותי, אני ה... איך נגיד שאני ה... כמה שקפי שם? שתי דקות למפגש שלנו! מה הולך להיות מפגש אש, נכון יונתן? טלפון כנוס. לאט לאט. סול, דס להורים. כנוס הטלפון, כנוס. נו מה? זה איזה מחשבה של טלפון. דן אמור. שנייה, שנייה. כולם קיימים את כולם כי משפחה אחת גדולה. אז זה יהיה פה קאט של האחים בוגרים שלנו, שאני מזרק כזה גאה, אחרי קבוצות, כל אחד הקבוצה. איש שרק עם שלו. הולך. נהיה לנו את השיר הסחי שלך. מלאו אסמנו בר, מלאו אסמנו בר, מלאו מלאו מלאו. יוד רוצה לספר לנו מה היה במחצית המפגש. יוד, איך היה לך? היה מאוד מעניין, מאוד סבבה. לא שומעים. לא שומעים, לעלות הכל. היה מאוד מעניין. שומעים? כן, נכנסתי לתנור, אני מר מאפת. תאכל אותי סתם ככה, כן, אפשר גם עם קפט. כן, הבחורות קופצות, תוסיף לי גם זיקי. מוקפו בפצצות, גם הבנים יפים, אוקיי? בולגרית או רוטב פיצה, המנגינה מקפיצה. יצא לי איזו פליצה, אכלתי את הקציצה. תוסיף לי גם ביצה, גברת מה רוצה? עולה למחפצה, עולה למחפצה. הראש שלי סמבוסה, הראש שלי סמבוסה. הראש שלי סמבוסה, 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 ו... רגע, מה זה? יש לנו עוד קבוצה פה בו זמנית של מה זה? מג'סי כהן. הם באו אלינו מג'סי כהן. ככל שאתה בא יותר מוזר לחניכים, ככה הם יקבלו אותך יותר. ממש. זה טיפ לחיים. תבוא, הכי מוגזם שלך, הם לא ידעו איך להכיל את זה, הם לא ישר זה. טוב, חוזרים לזה, אנחנו פה בלימודים. הגל שלי, אתם באמת שואלים אותי מה זה הגל שלי בשבילי? אז הגל שלי מזמן הפך להיות הבית השני שלי. החברים שלי שם, המדריכים שלי שם, ממזמן הפכו להיות המשפחה השנייה שלי. זה משהו שאני באמת לא יודעת איך להסביר אותו במילים. אבל כל פעם שאני מגיעה, ואם זה לבוא עצבנית או עייפה, תרודה, כועסת, יכול לרצוח מישהו, כל פעם שאני מגיעה, בכזה זה משתנה שם. הלוואי שאתי יכולה להיות שם עכשיו, באמת. אבל אנחנו לא שוכחים אתכם, תושבי הדרום. אנחנו יודעים מה המצב שם, ובאמת כל הלב שלנו איתכם, ואנחנו דואגים ומקווים שהכל יהיה טוב בעזרת השם, ואנחנו אוהבים אתכם, ובעזרת השם נחזור לשגרה רגילה. אוהבים משפחת הגל שלי.